המעבדה האחרונה, מעבדה מספר 9. במעבדה הזאת אנחנו נלמד איך עושים פרויקט. אחת הדרכים לעשות פרויקט זה לקחת רעיון מדליק מהרשת, שאני מוצא אותו באקראי, ולשנות אותו. לשנות אותו במידה כזאת שאנחנו לא נחשוב שהוא מעתק. ממש לעשות עבודה. אז בשיטותיי ברשת מצאתי את היישום המדליק הבא. מצאתי פה יישום שעושה face averaging. זאת אומרת שאם אני מגדיר איזשהו דירקטורי, תיקייה של תמונות, תמונות JPG, היישום הזה רץ על כל התמונות ועושה מהם את הפנים הממוצעות. התמונות צריכות להיות תמונות של פנים של בן אדם. עכשיו, היישום מורכב משלושה קבצים. קובץ אחד שנקרא Face Feature Detector, אנחנו קראנו לו Face Helper, שאני מריץ אותו, זה קובץ פייתון, ואז בעזרת הקובץ הזה, שיש לו שם נורא ארוך, נקודה דאט, אנחנו קראנו לו face נקודה דאט, הוא מוצא את נקודות העניין בכל תצלום. כל תצלום של פנים, הוא מוצא את נקודות העניין. כמו שלמשל, את קצה העין השמאלית, קצה העין הימנית, קצה הפה, קצה האף, וכן הלאה. יש לו פה 68 נקודות עניין בכל פנים. אחרי שהוא רץ, הוא מייצר קובץ טקסט שממוקם מתחת לקובץ התמונה המקורית. זאת אומרת, בתיקייה שלי יהיו לאחר הרצת הקובץ הזה, או הפייס הלפר ביישום שלנו, יש שם קבצים מסוג טקסט. עכשיו, הקבצי טקסט האלה, הם יעזרו לי אחר כך שה-Face Average ירוץ לעשות את הפנים הממוצעות של כל הדירקטורי. בואו נריץ את היישום המקורי ונראה איך הוא פועל. אז בואו נעשה את זה. אז אני מריץ את היישום המקורי, את היישום של ה-Face Helper, להזכירכם. אני כותב Python, השם של הקובץ שאני מריץ, Origin Face Helper, השם של הנתיב לקובץ הדאט, לפייס דאט, והנתיב לקובץ של התמונות. ברגע שאני מריץ את זה, אני לוחץ Enter, והיישום המקורי לא ירוץ ישר, תצטרכו שם לתקן משהו. משהו קטן ממש, אני תיקנתי את זה, אתם תצטרכו בתור עבודה לתקן את זה, ושימו לב שפה התמונה של סול, יש לה פה כבר את כל נקודות העניין מסורטטות. מסורטטות כדי שאני אוכל אחרי זה לעשות עליה face average. אני ממשיך. יש פה את התמונה שלי. גם התמונה שלי כל נקודות העניין מסורטטות. אני ממשיך. ויש פה את התמונה, זו תמונה גדולה, זו התמונה של משה. אני מחכה עד שיופיע פה כל נקודות העניין, זה לוקח פה קצת זמן כי שיניתי את הגודל, הנה, הן מופיעות. כל נקודות העניין מופיעות, אני ממשיך. אני ממשיך, ומופיע פה יואב. יואב התמונה שלו ממש קטנה, שימו לב, זה לא משנה גודל התמונה. עוד מעט גם פה יופיע המסגרת נקודות העניין. הנה, מופיעים פה כל נקודות העניין של יואב. ואחרי שכל נקודות העניין של כולם מצוירות, אני לוחץ Enter. והגיע הזמן להריץ את ה-Face Average. אני מריץ עכשיו את היישום של Face Average על כל הקבצים שנמצאים בתיקייה, והנה המדריך הממוצע שלנו, זה תערובת של סול, משה, יואב ואני. המשך על שאר הדברים שקשורים לעבודה במעבדה הזאת יהיה בסרטון הבא.